אין לי בעיה לפתוח את זה, כאילו, מה היה בדיוק אפילו, באמת שאנחנו כבר שנים אחרי וחשוב לשתף. אז בואו נגיד ככה, ברוך השם נודע לנו הילדה הראשונה, בשמחה ובששון, ואשתי חוותה דיכאון אחרי לידה מאוד קשה ובווליום די גבוה, על כל המשתמע מכך. עכשיו דיכאון אחרי לידה, אחרי שאתה לומד את זה בעל כורחך, מסתבר שהוא מתחלק לשניים, או שיש פגיעה בעולל, חס ושלום, או פגיעה אישית של היולדת. אז במקרה שלנו זה היה ההיבט השני של חשיבה על פגיעה אישית, ובתור בעל, הכל נופל עליך. סיטואציה לא פשוטה, שאתה לומד על עצמך המון דברים, בנושא החלה אני מדבר יותר. היום אני מדבר על זה וקשה לי באמת לעכל את הדברים, אבל באמת תקופה של 5 שנים מאוד מאתגרות, ובתקופה הזאת, בתחילתה לפחות, הכרתי את יהודה בחסדי שמיים אני קורא לזה, כי זה פשוט ככה, אני ואשתי גם היום מתרגמים את זה. והיה, בוא נגיד, הידיד של הדלת של הבית שלנו הסתובבה לכיוון הרבנות מן כמה פעמים, ובאמת אז הגעתי ליהודה. וכמו שיהודה ציין פה, הוא אמר לי, הוא שאל אותי שאלה מאוד פשוטה, לכאורה. אם אני באמת רוצה להתגרש, אבל זה שהייתה שאלה מאוד פנימית ועמוקה, כחלק משיחה כוללת, שהגענו לשאלה הזאת, ובאמת, הסתכלתי אני אישית בתוך תוכי, אמרתי שלא. ואז הגיעה השאלה, באמת אם אני מוכן לעבוד קשה. אני תרגמתי את זה כשאלה כזאת, אם בכלל אני בתור בן אדם יש לי אומץ לעבוד קשה. להציל את המשפחה, להציל את התא המשפחתי, להציל את החיים של אשתי, לא פחות מזה. וזו באמת הייתה עבודה לא פשוטה, אבל היום אני יכול להגיד לכם, יש פירות. התהליך שאנחנו עברנו, אני ואשתי, עם הבת שלנו, תוך כדי, זה היה תהליך שמאוד חיזק את הזוגיות שלנו היום, ברמה שבאמת קשה להסביר את זה במילים, ואנחנו באמת בנושא הזה נפלנו בין כל הכבשאות האפשריים, ובאמת תמיד היה שם את השיחה של יהודה, שהייתה לי איתו העמוקה הזאת, שזה מה שחיזק אותי, יותר מפעם אחת, יותר מערעור מחשבה אחד גם. והיום אני יכול להגיד לכם, ברוך השם, אשתי שמחה, מאושרת, עובדת, הילדה שלנו אוצר שאין לתאר, היום אנחנו ככה מדברים איתה על זה, כי היא ילדה גדולה, מבינה וזה, זה היה פה תהליך מאוד משמעותי. וזה בא לידי ביטוי בכמה נושאים, גם על הצלת חיים של אשתי, כחלק מהשיחות האלה והתובנות האלה עם יהודה. גם ההצלה באיזשהו מקום, לא באיזשהו מקום, ההצלה של התא המשפחתי. גם ההתבגרות שלי, כי בסך הכל הייתי באותה תקופה ילד, בן 26 אני חושב, משהו כזה, היום אני בן 38, היה לי חשוב גם להגיד לך יהודה באמת שהכל על הכיפק, כן? כאילו, אנחנו באמת ברוך השם, ובוא נגיד, יהודה יודע מה הוא אומר, ואני יותר משמח לראות אותך כאן, ושמח לראות את הנוכחים פה שככה מתייעצים איתך, לפי מה שאני מבין, פעם ראשונה אני כאן בלייב, כן? אבל אני נוטה להאמין שזה מה שקורה, ותמשיך לחלק את התובנות שלך, ובאמת תמשיכו בהמלצתי, לא רק לשמוע, הדרך העיקרית היא להקשיב, זה אני חושב בסוף יהיה המפתח. וזהו עד כאן, כן, דיברתי יותר מדי, תודה רבה. אחלה יהודה. תודה רבה.